טוב, היום בעזרת השם נלמד על המונח אוצר בית דין שקשור לשמיטה. בתקופה שאחרי בית שני ראו חכמי ישראל שהיו עם ישראל הם סוחרים והם סוחרים טובים, אז הם היו רואים שהסוחרים של השביעית היו יורדים לשדה והיו לוקחים כמויות גדולות מהכרמים והפרדסים, והיו מנצלים את הזכות שלהם לאסוף פירות, כי הרי זה הפקר, אבל היה מותר להם לקחת קצת, מעט מהפירות, כדי סעודה. מה הם היו עושים? היו לוקחים כמויות ומרוקנים את העצים בשדות ומוציאים אותם למחירה בשווקים. ולכן, ואי אפשר למכור פירות של שביעית, אתה צריך לקחת מה שאתה צריך, אבל זה נועד למאכל ולא למסחר. ולכן שלוחי בית הדין היו יושבים על הפתח של העיירות, הם היו השוטרים, וכל מי שהיה מביא פירות בתוך ידו היו עושים בדיקה, לוקחים את זה מתוך היד שלו ונותנים לו, אומרים לו כמה אתה צריך, רק מזון שלוש סעודות לאותו יום מספיק, נותנים לו מזון שלוש סעודות, ואת כל היתרה מעבר לזה, הכמויות הגדולות שהיה לוקח, היו לוקחים את זה ומכניסים את זה למקום שנקרא אוצר, אוצר שבעיר, כספת של כל הפירות והירקות. ובערבי שבתות בית הדין היו מחלקים לכל אדם לפי הגודל של משפחתו, וכולם היו מקבלים, עשיר לא ירבה ועדה לא ימעיט, כולם מקבלים, גם עשירים גם עניים היו מחלקים לכל המשפחות ולפי הגדלים שלהם כמובן. בשלב מאוחר יותר היו שלוחי בית הדין סוחרים פועלים לקטוף את הפירות ולעשות מהענבים יין ומהזיתים שמן, ומשלמים לפועלים את השכר שלהם. ויותר מזה, היום אפילו זה מה שעושים, הולכים לבעל השדה בעצמו, אומרים לו תשמע, אתה תהיה הפועל, אתה תדאג לכל העניינים וכל הדברים, ואנחנו ניקח את זה על עצמנו ואנחנו נשלם לך, אתה הפועל שלנו, זה השדה שלך. עוד יותר קל, עוד יותר מצוין. ובית הדין מטפלים בפירות ומחלקים אותם לכלל הציבור, והחלוקה הזאת היא לא הייתה בחינם. אבל מה זה לא בחינם? הם לא עושים את זה בשביל כסף, אלא הם גובים כסף בעבור כל הטיפול של הקטיפה של הירקות, של השמירה, של ההנאה, כל הדברים האלה. לא, זאת אומרת, הכסף הוא לא על הפירות בעצמם, אלא על כל מה שמסביב. זה נקרא הדבר הזה אוצר בית הדין. עכשיו צריך לדעת, לפירות ולירקות של אוצר בית הדין הם קדושים בקדושת שביעית, אבל הכסף לא. למה? כי הכסף הוא לא על הירקות, הוא על הפועלים ועל כל מה שמסביב. אז הפירות הם קדושים בקדושת שביעית, אבל הכסף שלוקחים הקדושת שביעית, אין לו קדושת שביעית בעצם. עכשיו, דבר נוסף וחשוב שצריך לדעת, לכאורה הכסף של הפירות שאנחנו קונים מאוצר בית הדין היה צריך להיות יותר זול, נכון? כי אנחנו לא משלמים על הירקות, אנחנו משלמים רק על הטיפול. ויש הרבה מצבים שאנחנו מסתכלים, רואים האוצר בית הדין הרבה יותר יקר. יש כל מיני סיבות. אחד מהסיבות זה יכול להיות שהעלות בעצמה של כל האיסוף והכל היא יותר יקרה, וזה בגלל הדבר הזה שנקרא היצע וביקוש. כי אין הרבה שדות של אוצר בית הדין, ואין הרבה פירות וירקות של אוצר בית הדין, ויש הרבה יותר פועלים, אז הירקות עצמם הופכים להיות הרבה יותר יקרים. אז עכשיו מה הרווחנו בזה? אם הכל הופך להיות יותר יקר, הרי בית הדין מה שהוא רצה בסופו של דבר לעשות זה להקל על הציבור ולהביא לו את כל הפירות ואת כל הירקות, ושכמובן שזה יהיה בהרבה פחות כסף. אז יש מחלוקת פוסקים, האם כאשר אוצר בית הדין המחיר שלו הוא יותר יקר ממחיר השוק, האם בכל זאת מותר להמשיך לקיים את הדבר הזה שנקרא אוצר בית הדין, או שצריך להפסיק לחלק את הירקות האלה בתשלום? אז דעת מביא בספר הליכות שמיטה הרב אופיר מלכה, הוא מביא את הדעה של מרן הרב עובד יוסף, שזה עדות של הרב שניאור זלמן רווח, ראש מכון מצוות התלויות בארץ. הוא אמר שככה הורה לו מרן הרב עובד יוסף וגם הרב אלישיב, שאסור לעשות אוצר בית הדין אם לא מצליחים להביא לציבור סחורה שהיא יותר זולה קצת אפילו ממחיר השוק. למה? כי אז אנחנו אומרים, מה הם הועילו לנו? בית הדין, במה הועלתם לנו? הרי הסחורה יותר יקר ממה ש... מה הועילו חכמים בתקנתם? לכן לשיטתם, אסור. אבל דעת מרן הרב הגאון, הרב ניסים קרליץ, שבית הדין הוא צריך להשתדל ולהתאמץ ולהוזיל את מחירי הפירות ממחירי השוק, אבל אם הם לא הצליחו לעשות את זה מכל מיני סיבות, מותר להם להמשיך לחלק את הפירות בתשלום יקר, ומי שרוצה לקנות, יקנה. היות וסוף כל סוף, הכל נעשה לטובת הציבור, ואין כאן רווחים, אלא לכיסוי ההוצאות. אנחנו לא חושדים חס ושלום בבית הדין שהוא לא עושה את העבודה שלו, כמו שאוי ואבוי אם אנחנו נמצאים שם. לכן, לשיטת הרב קרליץ, הדבר הזה מותר. עכשיו, הלכה למעשה, יש כמה וכמה קולות כשאנחנו הולכים ואנחנו קונים פירות וירקות מאוצר בית הדין. מה הקולות? הדבר הראשון, קודם כל שלוחי בית הדין הם שלוחים של בית הדין, אז הם יכולים לקטוף בלי הגבלה. למה? כי הם לא קוטפים לצורך עצמם,
הם כותבים את זה לצורך חלוקה לציבור, אז הם יכולים לכתוב כמה שהם רוצים, אין הגבלה, הם שליחים של בית הדין, הם כותבים כמה שהם רוצים. דבר שני, וזה אומר החזון איש, שלוחי בית הדין, היות והם שלוחים של בית הדין, הם יכולים לקצור כדרך הקוצרים רגיל, רגיל, רגיל. לא צריכים לקצור בשינוי כי זה שמיטה וכל הדברים שנלווים, הם יכולים לקצור בצורה רגילה. דבר שלישי, הכסף שנקנה בו פירות אוצר בית הדין, הוא לא קדוש בקדושת שביעית. למה? בגלל שהתשלום הוא לא על הפירות עצמם שהם קדושים בקדושת שביעית, אלא על תרחה של בית הדין, שהם בעצם סוחרים לעצמם פועלים והכל. דבר רביעי, יש מחלוקת האם זה אוצר בית הדין, האם זה פירות שהם קדושים בקדושת שביעית, האם מותר למכור אותם במשקל, האם מותר לשקול אותם או שאסור לשקול אותם. מותר למכור פירות אוצר בית הדין גם במשקל, היות והמטרה בסופו של דבר שכל אחד ישלם על התרחה בצורה מדויקת, ואין בזה איסור של סחורה. דבר חמישי, כתוב ברמב"ן שפירות של אוצר בית הדין הם לא צריכים ביעור. מה זה ביעור? אז כל פרי וכל ירק שהוא קדוש בקדושת שביעית, שמגיע הזמן שגם חיית השדה כבר לא אוכלת אותו, צריך לקחת את אותם פירות ולבאר אותו מהבית. ביארתי הקודש מן הבית. רק מה? יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן איך אנחנו עושים את זה. לדעת הרמב״ם, ביעור זה כפשוטו. אנחנו צריכים לבאר את זה מן הבית. איך עושים את זה? זורקים את זה לים, או שפשוט שורפים את זה. ולדעת הרמב״ן, רבנו משה בר נחמן, ביעור זה הפקרת הפירות בפני שלושה אנשים, ואחרי שהוא הפקיר אותם, הוא אפילו יכול לקחת אותם בחזרה, כי הוא הפקיר אותם. זהו, גמרנו, הפירות הם מופקרים לכל אחד, יכול לקחת אותם בחזרה. וככה נוקטים הלכה למעשה כשיטת הרמב"ן ולא כשיטת הרמב"ם. מה נפקמינה לגבי אוצר בית הדין? בגלל שהפירות של אוצר בית הדין הם לא צריכים ביעור, כי אנחנו מפקירים אותם, הם כבר מבוערים מהבית, כי הם שייכים לאוצר בית הדין, בתנאי שבזמן הביעור היו הפירות ברשות בית הדין ולא אצל הקונה, אנחנו לא צריכים לבאר אותם, כי הם בכלל לא שלנו, הם לא שייכים אלינו, הם שייכים לבית הדין, אז הם לא צריכים את הדבר הזה שנקרא ביעור. אבל זה על פי שיטת הרמב"ן שאנחנו מפקירים אותם. לדעת הרמב"ם שביעור זה עיבוד ושריפת הפירות, אז גם ולמרות שהפירות הם שייכים לאוצר בית הדין, אנחנו נצטרך לבאר אותם. הדבר המעניין, שהאם ניתן, יש מחלוקת, האם ניתן לסמוך על אוצר בית הדין, או שלא ניתן לסמוך על אוצר בית הדין. אז הרמב״ם בעצמו, הוא השמיט את הדברים האלה שהמקור שלהם בתוספתא במסכת שביעית, בפרק ח' הלכות א' וב', והתקנה הזאת יכל להסביר אותה הרמב״ן. הרמב״ם השמיט את זה לגמרי. לכן יש מי שאומר שאולי אין לנו על מה להסתמך בכלל על כל דבר הזה שנקרא אוצר בית הדין, כי הרמב״ם הוא לא הזכיר אותו. אבל הוראת החזון איש לסמוך לכתחילה על תקנת אוצר בית הדין. אז זה הדבר הזה שנקרא אוצר בית דין. זה הגדרה של אוצר בית הדין. לגבי מי שהולך היום לסופרים ולהכל ורואה אוצר בית הדין, אז עכשיו הוא קצת יותר מבין מה זה אוצר בית הדין. הנקודה החשובה והמהותית, שהפירות של השביעית באוצר בית הדין הם קדושים בקדושת שביעית, אבל הכסף בעצמו הוא לא קדוש, וכי אנחנו בעצם משלמים על התרחה של הפועלים לאוצר בית הדין, ולכן אין לנו בעיה גם להסתחר עם הכסף.